אז אני הולכת לבד לים פה בארצות הברית. אמרתי למה שלא נביא אתכם איתי שתערכו לי חברה. נשים קרם הגנה בפנים. אני לא מתאפרת לים יותר מדי, אבל אם אפשר לשים קרם הגנה שהוא גם עם כיסוי וגם 50 SPF, אז למה לא? אם בלי. נכסה את זה. אהבתי. ובגוף, וואי, צוואר, מה זה חשוב. המזג האוויר ב-LA לא סגור על עצמו, אז שמתי ג'ינס ארוך. וגעתי, אתם לא מבינים איזה מפוצץ פה. Thank you. אבל תראו איזה מגרה מה קניתי, זה קיורטוש ממולא בנוטלה וגלידה. איזה חוף שמח זה. מלא אנשים, וואו. וואי, איך טעים. כאילו אמרתי שהחוף האהוב עליי זה מאליבו, אבל גם החוף הזה וייב רצח. טוב, התיישבתי פה, הבאתי לחדש. איך אני אוהבת הרעש של הגליל. רק אני ממש אוהבת ריח של קרם הגנה. וגם בפנים. תחשבו איזה נדיר, זה גם קרם הגנה, גם טאצ'אפ. בכללי שתדעו שיש להבן מוצרים לכל סוגי האור, אז אני משתמשת באלה שהימני זה לגוף והשמאלי זה לפנים עם גוון. יאללה למים! תקשיבו, איזה תחושה כיפית לא לבוא לים לבד, אני לא יכולה להסביר לכם. יש שלמות כזאת. מי שיש לו כלב יבין אותי שכל חיה מזכירה לי את מואנה. טוב, פה יש מסיבת גלגיליות. לא ברור מה קורה פה, נראה לי נקנה גלגיליות. קליטו. תראו את זאתי צוות הכלב לוורוד. מה זה? ויאללה, ביי טוש.